למה זה רע? מצד שני אתה יכול לעשות גם טוב, לשאול את ההגדרה. למה זה רע גם? נכון. למה זה רע לשנות משהו? אז מה זה נקמה? נקמה זה לעשות למישהו רע. למה זה רע? כי זה נגד רצונו. לא, אז מה, אז אם אני אוכלת, אני נוקמת ברעב. את משמידה אותו. אבל זה לא רע. לא, זה רע לרעב וטוב לסובה. לא אמרתי שזה רק רע. כל פעולה היא טובה למה שיצא ממנה, והיא רעה למה שניזוק ממנה. אם את רעבה ואת אוכלת, אז זה כאילו חיסלת את הרעב והצלת את החיים. נכון או לא נכון? כן, אבל כאילו הרעב וטוב... לא, אני לא התכוונתי שזה רע מוחלט. התכוונתי שמזווית מסוים. עכשיו תסתכלו, עכשיו תראו. לכאורה, כל פעולה היא כמו נקמה. אבל למה זה לא נכון? כי נקמה יש בזה אקסטרה. מה זאת אומרת נקמה? נקמה זה שאתה עושה למישהו רע, לא בגלל שעכשיו, נגיד, הולך למישהו ואתה מרביץ, נגיד. לא בגלל שעכשיו כאילו הוא מאיים עליך, אלא בגלל משהו שקרה מקודם. נכון? זאת אומרת, אתה הולך ואתה עושה רע, אתה פוגע במשהו, בגלל שקודם הייתה לך איתו איזה בעיה. עכשיו, זה לכאורה, זה דבר מיותר. עכשיו, מה זאת אומרת לכאורה זה דבר מיותר? זאת אומרת, מלך התחילה, אתה אמור לומר, אין הבדל בכלל בין השלם, אין הבדל בין טוב לרע. ואז אתה אומר, יש הבדל בין טוב לרע. אבל פה לא רק שאתה אומר, יש הבדל בין טוב לרע, ולא רק שאתה אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אתה גם עושה פעולה, לא שכרגע היא מביאה לך תועלת ישירה, אלא שהיא רק לטפל בזה משהו שקרה שלשום. וגם שכאילו, באותו רגע חשבת שפגעו בך, כאילו... באותו רגע, בסיטואציה הזאת, הרגשת פגוע, כי חשבת שהפעולה הזאת היא בשביל לפגוע בך. לפגוע בי. אבל... כאילו, מה אני מנסה לחדד? אני מנסה לחדד שנקמה זה סוג של שמירת כעס. זה לא כאילו, נגיד, מישהו בא מולך ואתה מפריע לך, אז אתה פוגע בו. יש כאילו, נגיד, אתה מנסה לעבור דרך הקיר, אתה לא יכול, אתה שובר את הקיר. זה לא נקמה בקיר. כאילו, אתה יכול להגיד, זה נקמה, הוא הפריע לי לעבור, אני שובר אותו. אבל לא, אתה שובר אותו כי אתה רוצה לעבור דרכו. אבל נקמה זה בקטע, אני רוצה לעבור דרך הקיר, אני לא יכול, אני הולך למקום אחר, ואחר כך אני חוזר ובורס את הקיר, ואני לא צריך לעבור, רק כדי שהוא לא נתן לי לעבור. שמהיבט מסוים, כן, שמהיבט מסוים, נקמה, היא מביאה לך תועלת ממשית, מבית מסוים. למה? כי למה אתה נוקם בדבר? כי אתה עדיין זוכר אותו קורה, ומבחינתך כשאתה נוקם בבן אדם, אתה כאילו עושה צדק לצורך העניין. סוג של. כלומר, הוא עשה לי רע, אתה עדיין חווה את זה, אתה עדיין חווה את הרע, אתה כאילו זוכר כשאתה נוקם בבן אדם, אתה כאילו אתה מול עיניך, אתה רואה את מה שהוא עשה לך, אתה כאילו נלחם במה שהוא עשה לך. הוא עשה לך את זה, אבל אתה כאילו רואה את זה עליו. נגיד, הכלב נשך אותך, נניח, ואז אתה בא לכלב, נגיד, ואתה הורג אותו. עכשיו, כשאתה הורג אותו, בפעם אחרת, עכשיו, אפילו אתה הולך כלב אחר ואתה שורף כלב אחר. עכשיו, כשאתה רואה את הכלב האחר, הכלב האחר לכאורה, לא עשה לך כלום. אבל אתה, דרכו, אתה רואה את הכלב הוא שנשך אותך, ואז אתה פוגע בכלב הזה. נגיד, לדוגמה, נגיד, יש אנשים, נגיד שהם נקראים חברתית, מתעללים בבעלי חיים, נניח, אחד הסיבות שהם מתעללים בבעלי חיים זה דרך שלהם לנקום בבני אדם אחרים שעשו להם רע. נגיד, הוא רואה מולו איזה חיה, ואז את העצבים שעל על בן אדם אחר, הוא מוציא על הבעל חיים. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים, עכשיו זה מתחיל לבעלי חיים, ואחר כך הם יעשו את זה לבני אדם. ויש אחד שאחר שאמר, יותר טוב שעשו את זה לבעלי חיים ולא לבני אדם. אני את היפוך. הפוך, כי אם תגיד לו, אסור לעשות את זה לבעלי חיים, okay. אז הוא צריך להציא את העצבים שלו על מישהו. אז מה הוא יעשה? ילך לשרוף תחנות אוטובוס, ואז תגיד לו שזה ונדליזם. ואז הוא ילך לשרוף עצים, ואז תגיד לו שהוא פוגע באיכות הסביבה. ואז הוא ילך וירוק את השכן שלו, וזהו. וגם פגע באיכות הסביבה. תבין? לכן, מראש, אמרו, הוא צריך להוציא את הכעס על משהו. מהיבט מסוים. עכשיו, אלא מה? שלמרות שמבית מסוים נקמה זה כביכול נותן לך תועלת כרגע, אף על פי כן נקמה מייצגת הצטברות של כעס.
כאילו שאתה לא רק כועס, אתה גם שומר את הכעס, אתה גם עושה עם כעס, אני כועס ואתה שומר את זה. עכשיו, מה לכאורה האבסורד שבזה? זה כאילו יש לך חוב, ואתה לא מוכן לסגור את החוב, אתה אומר, אני לא מוכן לסגור את המינוס בשום פנים אופן, אני רוצה להישאר עם המינוס, אני רוצה להישאר לי מינוס. למה? כי כעס זה סוג של מינוס. יש לך כעס, אם אתה כועס, אתה מרגיש רע. עכשיו, ואתה מרגיש רע, יש לך חיסרון, זה מתסכל אותך, מדכא אותך וכו' וכו' וכו'. אם אתה שומר את הכעס הזה, אתה כאילו פוגע בעצמך. כאילו, למה אתה שומר חובות? כמו שיש לך מחלה, ואתה אומר, אני לא רוצה להתרפא, אני רוצה להישאר במחלה. והוכחה שאנחנו מעניינים לדבר. לא בהכרח. למה לא בהכרח? יש אנשים שמנסים להיפטר מהכעס. יש כאלה, לא רק שלא, יש כאלה, לא רק שהם מנסים ללמד את עצמם לא לנקום, אלא הם מנסים ללמד את עצמם אפילו לא לכעוס. כאילו, אם כעס זה על מה שקורה עכשיו, אם נגדיר שכעס זה על מה שקורה עכשיו, ונקמה זה על מה שקרה שלשום, אז יש כאלה שלא רק שהם מלמדים את עצמם לא לנקום באחרים, הם מלמדים את עצמם גם לא לכעוס בכלל. למה? כי לא, הם לא נהנים לכעוס, לא נהנים לסבול. זה אפשרי? כאילו שבן אדם ילמד את עצמו לכעוס? כן, זה אפשרי. זה הדבר הקטן. רבי נחמן אמר, על מה שאמרו חז"ל, כל תלמיד חכם, אם ראית תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, חוגרהו על מותניך. מה זה? תהרוג אותו? קח את האור שלו, תעשה ממנו חגורה. סתם, בואו נחפש לכם, בואו נחפש את זה, איפה זה כתוב. מה זה אומר? כאילו הוא התלמיד, ללמוד ממנו. מה? מה? יש מאמר אחר שאומר, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש. נכון. לא, לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר. רק לא זוכר את הזה, בואו נראה שנייה. רגע, בואו נמצא לכם, חכו על אחד. אם אתה רואה תלמיד חכם שאומר לא הכל... אם תלמיד חכם נוקם ונותר כנחש, חוגרהו על מותניך. הנה, בואו נמצא לכם איפה רבי נחמן אמר את זה במקור המקורי. כאילו, מה רבי נחמן הסביר על זה? ספר המידות. לא, לא. למה לא? כי שם אין הסברים. נכון, אבל מאוד סיבה. כי אם זה בספר המידות, זה גם לא משנה מה כתוב. שזה אומר? ספר המידות מתחלק לשני חלקים. לחלק א' של ספר המידות וחלק ב'. חלק א' של ספר המידות אין לו יותר מדי משמעות, כי זה בסך הכל רבי נחמן ליקט אמרות של חז"ל לחלק א'. חלק ב' של ספר המידות, רבי נחמן כתב אותו אחרי שהוא הבין את עצמו. לכן יש לזה משמעות. בעיקרון, כן. עכשיו, רבי נחמן אמר שזה טוב לקרוא הרבה את ספר המידות, גם החלק א'. אז למה הוא אמר את זה? כי זה ביחס אלטרנטיבות. אם אתה בכל מקרה לא עושה כלום, לפחות תקרא את חלק א'. אז בואו תסתכלו, תראו. תראו, בספר שיחות הר"ן, באות צדיק ג', שיחות הר"ן או צדיק ג', כתוב ככה, דע שיש אור שהוא מאיר באלף עולמות. יש אור שהוא אלף, הוא כל כך חזק שהוא באלף עולמות עושה אור. וזה האור, אין אדם פשוט יכול לקבל מחמת גודלו. אבל האור הזה הוא כל כך גדול, שבן אדם רגיל לא יכול לקבל את האור הזה, מרוב שזה גדול, אתה לא יכול לקבל ממנו. וצריך לזה חכם גדול, אבל צריך מישהו מאוד חכם, שהוא יוכל לחלק אלפים למאות. צריך מישהו שמסוגל לקחת אלפים ולחלק אותם למאות. מישהו שמסוגל לפרוט שטרות של אלף למאה. מה הכוונה? דהיינו, שיוכל לחלק האור גדול לחלקים קטנים. צריך מישהו שיוכל לקחת משהו מאוד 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 גדול ולחלק אותו לחלקים קטנים. למה? כדי שיוכלו הקטנים במעלה לקבלו מעט מעט, כדי שמישהו שהוא קטן יוכל לתת לו במנות קטנות. כדי שיוכלו, אוקיי, כמו למשל, כשאחד אומר פשט, או חילוק גדול מאוד, כאילו כשמישהו אומר איזה שכל, איזה סברה מאוד עמוקה, ומחמת זה אין יכולים לקבל ממנו מחמת גודלו, כי לפעמים מרוב שזה עמוק, אתה לא יכול להבין את זה, כי חצי פשט אי אפשר לקבל, כי אם כולו. לפעמים אתה לא יכול להבין חצי, כאילו שהבנת או שלא הבנת. אבל כשמחלקים הפשט והחילוק לחלקים ועניינים, אז יכולים להבין כל עניין בפני עצמו. רבי נחמן אומר ככה, יש אור. כך, יש אור שהוא מאיר באלף עולמות והוא השגה אחת. רבי נחמן אומר, יש שכל שהוא מאיר מאוד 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 מאוד, אבל הוא השגה אחת. זאת אומרת, הוא תובנה אחת. יש כאילו תובנה אחת. דענו שאי אפשר להשיג אותו אלא כולו, אבל לא במקצת. לצורך העניין רבי נחמן מסביר על הקטע של אין הבדל.
אין הבדל בין יש להם, זה משהו מאוד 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 גדול, לצורך העניין, ואתה לא כאילו או שהבנת את זה או שלא הבנת את זה. כי אם אתה מבין את זה קצת, אז אתה עוד פעם לא מבין את זה. כי אמרו לך אין הבדל, אז אם אתה מנסה להבין את זה, אז אתה לא מבין את זה, משהו כזה. הוא אומר, כי הוא אור אחד פשוט. כי יש פה כאילו משהו אחד שאתה לא יכול להחזיק אותו, כי אם זה כאילו היה משהו קטן, אז אתה יכול להחזיק אותו בחוץ, אבל זה כאילו משהו אחד שאין לו הפך, אז אתה לא יכול להבין אותו כי אין לו הפך. זה נקרא אור אחד פשוט. אך תלמיד חכם, שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות. תלמיד חכם, שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות. עכשיו שימו לב, הוא לא אמר תלמיד חכם יכול לחלק אלפים למאות, הוא לא אמר מי שהוא נוקם ונותר יכול לחלק אלפים למאות, הוא אמר תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר. אתה צריך גם לתלמיד חכם וגם לנוקם ונותר. הוא יכול לחלק אלפים למאות, דהיינו, לחלק את האור הגדול לחלקים כדי שיוכלו לקבלו כנזכר לאל. עכשיו, מה זה אומר? אז בעניין זה שתלמיד חכם נוקם ונותר יכול לחלק אלפים למאות, הוא מביא פה איזה ציטוט, ואומר, תלמיד חכם צריך דייקה להיות נוקם ונותר. תלמיד חכם צריך למקום ולמתום. כמו שאמרו, כל תלמיד חכם שלא נוקם ונותר וכו'. ומה הכוונה? שתלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים ומאות, וזה שאמרו, אם ראית תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, חוגרו על מותניך לסוף שתהנה בתלמודו, כי על ידי שהוא נוקם ונותר, על ידי זה יכול לחלק אלפים למאות. דיינו, לחלק אור גדול לחלקים. ועל ידי זה יכולים להיות מתלמודו ולקבל ממנו, כי בלי זה אי אפשר לקבל מחמת גודל האור. עכשיו, רבי נחמן אומר, אבל השכל והטעם של העניין הזה, מפני מה מי שהוא נוקם ונותר, יכול לחלק אלפים למאות, זה עמוק וכו' וכו'. עכשיו, מה השכל שבא דבר? והוא אומר, ודע מי שיודע את זה יכול לחיות מתים. ומי של... ולמה? כמו שכתוב, את הדדים הצדיקים יכול מתים, ואם אתה יודע את זה, אתה יודע מה זה מת בכלל. מה זה מת, אתה צריך לדעת. בשביל לחיות המתים, צריך לדעת מה זה מוות. אם לא יודע מה זה מוות, אתה תוכל לחיות המת. וכו' וכו' וכו'. ומי שאינו יודע זאת, אבל מי שלא יודע למה מישהו שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות. מי שלא יודע את זה, ומי שאינו יודע זאת, אינו יודע מפני מה הוא עכשיו בשמחה. כאילו, הוא שמח, והוא לא יודע למה הוא שמח. יש מצבים שבן אדם שמח, והוא לא יודע למה הוא שמח. אני בן אדם מעשן, והוא שמח. למה אתה מעשן? למה זה לך טוב? לא יודע. נגיד, אתה שומע מוזיקה, כאילו, כל דבר שעושה לך טוב, אתה לא יודע למה זה עושה לך טוב. בין כך ובין כך ובין כך, מה שמסביר, ציקי קדרה ונוגה, מה סמרקה באה בזה וזה, ואינו יודע מפני מה חולקים עליו. ואתה לא יודע למה מתווכחים איתך גם כן. הוא אומר, המשיח יודע את כל הדבר הזה בשלמות, אבל הצדיקים אינם יודעים אלא כשעושים מאלפים מאות. ואלו הצדיקים שהם נוקמים ונותרים, שיכולים לעשות מאלפים מאות, הם חגורה של המשיח וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה זה אומר? מה השכל שבדבר? השכל שבדבר זה פשוט. השכל אומר שאם אתה צדיק, לא רק שאתה אמור לא לנקום ולא לנטור, אתה אמור אפילו לא לכעוס בכלל. לא רק שאתה לא אמור לשמור את הכעס, אתה אמור לא לכעוס. בתלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, הרעיון הוא שאתה יודע להיות גם וגם. שאתה גם יכול ללכת לשכל של אין הבדל, וגם לשכל של יש הבדל. אמר רבי נחמן אומר, דווקא על ידי שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות. מה הכוונה? אם לצורך הדיון, נגיד אני כמטאפורה, כמשחק, לא דווקא אני, זה לא משנה אם אני כן או לא, אבל כדימון. נגיד שאני נגיד הייתי הולך למקום של אין הבדל וזהו, ונשאר באין הבדל, אז לא היה אפשרות להסביר אחר כך לאחרים. כי אם בן אדם מגיע לאין הבדל, והוא נשאר באין הבדל, אז איך הוא ידבר עם אנשים שיש להם הבדל? מה יש לו לדבר איתם? הוא אומר לו אין הבדל. עכשיו, הוא לא הבין מה זה אין הבדל. אז נגמר הדיון. אין אפשרות להבין את זה, וזה נגמר הדיון. אבל בגלל שהוא שהגיע לאין הבדל, הוא נוקם ונותר. מה זאת אומרת נוקם ונותר? הוא הולך וכועס, ושומר את הכעס, ומתלכלך בתוך כעס, אז כשהצדיק עושה את זה במרכאות, הוא מחיה את עצמו בגלל שהוא מחבר כל הזמן את האין הבדל ליש הבדל. ואז אחר כך הוא יכול לדבר איתך על דברים של יש הבדל ולהעביר אותך לאין הבדל. אבל יש את הצדיק שהוא לא נוקם ונותר. אם הוא לא נוקם ונותר, רבי נחמן הרבה הסביר, הצדיק זה נקרא שאוחז בשמיים ובארץ, הוא צריך להיות גם וגם. הוא צריך להראות לצדיק הכי גדול שהוא יכול להיות הכי רשע, הוא צריך להיות מסוגל להראות להכי רשע שהוא הכי צדיק ולהכי צדיק שהוא הכי רשע. מה זה אומר? זה אומר שאם הצדיק מושך אותך למקום של... לא, אני אנסח את זה אחרת. אם יש צדיק שהוא מושך את עצמו יותר מדי לאין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אז הוא אחר כך לא מסוגל להסביר את זה לאחרים.
למה? כי אחרים מדברים בשפה אחרת, והוא כבר דובר שפה אחרת. אבל אם זה צדיק שהוא גם מבין את אין הבדל במרכאות, אבל הוא גם מתעסק בזה, ולא כאילו כדי לצאת את דרך אובן, הוא כן ונותר פירושו שהוא נהנה מהמשחק, הוא כאילו נכנס, הוא לא יוצא את דרך אובן, כי יש אנשים שרוחניים, נגיד, שהם אוכלים, למה הם אוכלים? הוא אומר לך, אני חייב לאכול. אבל נוקם ונותר זה מבטא שאתה נכנס לתוך הנפרדות, גם בלי שאתה חייב. כאילו, נוקם ונותר זה כאילו כעס באקסטרה. זה לא סתם כועס, תגיד, לא, הוא אפילו שומר את הכעס, כאילו, הוא אפילו רואה מה טוב בזה. עכשיו, זה נקרא להחיות מתים, כי רבי נחמן הסביר הרבה פעמים שתחיית המתים, רבי נחמן אומר לעתיד לבוא לתחיית המתים. עכשיו, מה שרבי נחמן אמר, מה זה תחיית המתים? שיהיה נחייה, הוא אמר את זה בליקוטי מוהר"ן, שיהיה נחייה אצל כל אחד השפלות שלו. זאת אומרת, כל אחד ואחד יש בתוכו כלום, שהכלום שבתוכו מת. ובתחילת המתים, הכלום שבתוכך התעורר. רבי נחמן אומר, מי שמתקרב לצדיק אמיתי, מתחיל לקבל כבוד. בעיקר הכבוד זה שפלות. ככל שאתה מרגיש יותר שפל, ככה סימן שקיבלת יותר כבוד והתקרבת לצדיק יותר אמיתי. אז הוא אומר, אבל אנחנו לא באמת יודעים מה זה שפלות, כי מה זה שפלות? מה, אם אתה סתם מרגיש את האבל, זה נקרא שהתקרבת לצדיק אמיתי? אז הוא אומר. ומה הכוונה? מה זה שפלות? שפלות זה המקום שאתה כאילו יוצא מחוץ להגדרות. אם אתה מתקרב לצדיק, מחוות, למורה, למישהו, ואתה יוצא ממנו בתחושה שאתה חכם, אז קיבלת גאווה. אם אתה מתקרב לצדיק, ואתה יוצא ממנו בתחושה שאתה טיפש, אז לכאורה קיבלת שפלות. אז זה גם כן גאווה, כי גם להיות טיפש זה גאווה. עכשיו, השפלות זה המקום שאני לא חכם ולא טיפש, אני כלום בכלל. עכשיו, רבי נחמן מסביר שבתחיית המתים, כאילו השפלות תחיה. זאת אומרת, המקום של אין הבדל יחיה, שזה נקרא משה וכו' וכו'. שזה האור אין סוף, שמאיר בכל העולמות. אבל הדרך, עכשיו, וזה נקרא שמי שלא מבין את זה, לא יודע מפני מה הוא שמח. מה זאת אומרת, לא יודע מפני מה הוא שמח? כי מי שמבין את זה, יודע שבכל פעם שאתה שמח, אתה שמח כי אתה מתקרב למקום של אין הבדל. מי שמבין את זה, יודע שהשמחה נובעת מכך שאתה מגלה את האין הבדל שבתוך היש הבדל. השמחה נובעת מכך שאתה מגלה את האין הבדל, שבתוך היש הבדל. כל שמחה, כן. וכמו שאמרתי לו קודם, תגלה את השקט שברעש. זה מה שאמרתי לו קודם, זה היה השכל שבדבר. עכשיו, בכל מקרה, מה שזה אומר, זה אומר שכזה דבר, שנוקם ונותר, לנקום ולנטור, זה מדרגה. זאת אומרת, זה כאילו הישג. בן אדם שאומר, אני מצליח לנקום ולנטור, זה הישג. אלא מה, אז לכאורה, למה רבי נחמן אמר שזה הישג? סקרו משהו, למה רבי נחמן אמר זה הישג? הנה, היא כבר בהישג הזה. היא כבר אומרת, אני נוקמת ונותרת, ונוקמת ונותרת. היא לא חכמה. אלא מה, לא, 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 אלא מה, אלא מה, אלא מה. שהיא אמרה שהיא רוצה לנקום ולנטור, לא אמרתי לה כלום. איפה שאלתי עוד השאלה? שהיא אמרה, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה. בדיוק. זה ההבדל בין הצדיק אליה. כולם נוקמים ונותרים, אבל היא אומרת, רע לי מזה שאני נוקמת ונותרת. רע לי מזה. זה העניין, היא אומרת, רע לי מזה. אז היא מנסה עכשיו, היא בכלל מנסה להיפטר מהנוקם ונותר. הצדיק אומר, לא רע לי מזה, טוב לי מזה שאני נוקם ונותר, אני רוצה להמשיך לנקום ולנטור. ורבי נחמן אומר, ומי שלא מבין את זה, רבי נחמן אומר יפה, ורבי נחמן אומר, מי שלא מבין את זה, הוא לא מבין מפני מה חולקים עליו. מה זה לא מבין מפני מה חולקים עליו? הוא לא מבין למה המציאות נגד רצונו. למה חולקים עליה? למה המציאות רבה איתי? למה המציאות רבה איתי? זה נקרא, אינו יודע מפני מה חולקים עליו, הוא לא יודע למה יש עליו מחלוקות, למה רבים יותר, הוא אומר, למה הם לא מסכימים איתי, למה המציאות לא כרצוני, הוא לא מבין את זה. למה? כי הוא לא מבין מה טוב בסבל, אבל אם אתה מבין מה טוב ברע, אז אתה אפילו בוחר את ה... להיות נוקם ונותר. הנה, זה ההבדל, זאת אומרת, כולם יכולים לנקום ולנטור, השאלה, אם אתה גם מנסה להיפטר מזה, או שאתה מרגיש שלמות למרות שאתה ממלא את עצמך בכעס. זה כאילו הכי טירוף. שאתה כועס, ואתה שלם מזה שאתה כועס. שלם באמת. משהו מעין זה. את מבינה? לכן אני שאלתי אותך, אמרת שאת רוצה לנקום ולנטור, בסדר, אבל אז אמרת, אמרת, אבל רע לי עם זה. אני לא רוצה להרגיש מזה רע. אבל כל הרעיון הוא, כל המעלה שבן אדם נוקם ונותר, זה כשהוא אומר בשביל להרגיש מזה רע אני רוצה את זה. אבל יש לי גם את ההבנה, שגם
אני לא באמת לא יכולה לא לנקום ולנטור. יש לי גם את ההבנה הזאת, שבאמת אין פה... חשבתי שאת אלוהים, שאת בוחרת לנקום ולנטור. אם תצליחי לא לנקום ולנטור, אז תצליחי לא לכעוס על זה שאת נוקמת ונוטרת. אם תצליחי לא לנקום ולנטור, אז תצליחי, כשאת נוקמת ונוטרת, לא לכעוס על זה. זה דבר בלי תרופה. אם תצליחי לא לנקום ולנטור, אז לא תכעסי. לא, אז אם תרצי לנקום ולנטור, לא תכעסי על זה. כי זה בחירה. היא אומרת, אני לא חובה שאני יכולה לבחור לא לנקום ולנטור. או במילים אחרות, תכעיסו אותי, אבל אני לא חובה שאני יכולה לסלוח על זה. אם תהיי מסוגלת לסלוח על כל דבר בעולם, אז במילה, אז במילה גם תהיה מסוגלת לסלוח לעצמך אם תחליטי שאת רוצה לכעוס. כשמישהו עשה לך רב, את לא מסוגלת לסלוח לו? למה את לא מסוגלת לסלוח לו? כי הוא עשה נגיד רצונך. ולמה את רוצה את מה שאת רוצה? את לא יודעת בכלל. אז למה את לא מסוגלת לסלוח לו? הוא לא עשה לך כאילו... מי אמר שזה רע בכלל? יבוא עם שכל מי שעשה לך רע, תאהבי אותו. למה? כי תגידי בזכותו, הוא עזר לי להבין שהרצון שלי לא מחויב. למרות שזה לא כל כך נכון. כי מה זה נתן לך תועלת? שאז לא יהיה לך רע, אבל אם אף אחד לא עושה לך רע, גם לא תצטרך שמישהו עושה לך רע, כדי ללמד שזה לא מחויב. טוב. כן. לגבי צילוף של מילים, לא כן ונותר. זה גרוע. אתה גם נוקם, אחר כך אתה ממשיך לנטור. למה לא? אני נותר ונוקם, ואז סגרת עליו. זה לא משנה, זה ביטוי מהתנך. זה לא באמת משנה. הבנו? כן, דברי. אבל רק שתביני פה את ההבדל בין הקבלה וכל שאר הדתות והכתות, נגיד לרבי נחמן, שהוא אומר לך, רק מישהו נוקם ונותר, רק הוא יכול ללמד אותך, ורק בזכות זה הוא יכול ללמד אותך. כאילו, מולה, לא תגיד, טוב, רק הוא יכול ללמד אותך, לא, בזכות זה הוא יכול ללמד אותך. כאילו, אם הוא לא אין אפשרות ללמד אותך. למה? כי הנוקם ונותר זה מבטא את הדבר בהיפוכו. שהוא גם באין הבדל וגם ביש הבדל. אם הוא בורח לי לאין הבדל, הוא לא יכול לעזור לך. כי מי שאין אצלו באמת הבדל, לא אכפת לו להיות בישר אליו. זה אותו דבר, גם לא אכפת. אנחנו אומרים שרק אם אתה בימין, זה יותר גרוע מאשר להיות בשמאל. זה מהבחינה הזו של ה... לא, לפחות גם וגם. ברור, אתה צריך לאחוז בשני הקצוות. אבל רציתי לשאול באמת על העניין של צדק. האם יש צדק אובייקטיבי? מה זה צדק? עכשיו אנחנו עוברים לשאלות, שאני סתם יכול לזרוק לך תשובות. אה, אוקיי, בסדר. אוקיי, אז לא לאחז בזה, אבל... מה זה צדק? צדק, אין צדק אובייקטיבי, אין צדק אובייקטיבי, אני רוצה להגיד לך שיש, יש, אני אגיד לך שאין, אין, מה את רוצה? נגיד לך. כל יהיה הגיוני באותו מידה. אני אגיד שיש, אני אגיד שאין, כי מי אמר שיש טוב ורע בכלל, מה שייך צדק, מי אמר שיש אמת ושקר, מה שייך צדק. אם אין אמת ושקר, שייך צדק, אם אין טוב ורע, שייך צדק, לא תדע. זה המצאה של המוח, כאילו אתה אומר יש טוב ורע, אבל זאת אומרת יש צדק. תחליט, מי החליט מה זה צדק? עכשיו זה כבר משחק, כאילו עכשיו זה בזה סתם, שאני יודע, שאני יודע. נגיד אין הבדל בין אין צדק ואין צדק. יש לי שאלה, אולי נשאלה פעם. היא נשאלה פעם. מי אמר, מי אמר, זאת אומרת, כל התורה הזו, כאילו זה ככה, מתבססת על זה שאין הבדל בין יש לאין. כל התורה הזו מתבססת על זה? מה שאנחנו פה לומדים, שומעים, מבינים, ורבי נחמן ואתה, שאין הבדל בין יש לאין. אבל מי אמר שזה נכון? רבי נחמן. זהו. עוד פעם אתה מסיר אחריות. הנה עוד פעם אתה מסיר אחריות. מי אמר? מה אכפת לך מי אמר? צריך לחקור את זה. מי אמר? זה מי נגיד לך? הוא אמר. זה עוזר? אלוהים אמר. זה עוזר? אתה חושב שזה נכון? מה זה מי אמר? מי אמר? זה סרת אחריות. אתה מבין? טוב. איך תחקור? אני אסביר לך איך לחקור. יש אותו. אני אסביר לך. תיקח דבר שאתה מבדיל, תשאל, האם אני בטוח שיש הבדל, אולי אין הבדל. בסדר. מאוד פשוט. קח דבר הבדל, נגיד אתה מבדיל בין סתם משהו, אתה מבדיל, יש, אין, פה יש לי, פה אין לי, נכון? איך אני בטוח, אולי זה אותו דבר. אז תגיד לא, אבל זה לא יכול להיות, זה לא אותו דבר. אולי זה כן אותו דבר, אז תגיד לא, זה לא יכול להיות, אולי זה כן יכול להיות.
אם תעשה זה מספיק זמן, ותגיד מה האמת, מה האמת, אני באמת בטוח שיש הבדל? לא יודע. נכון? אז ללא יודע הזה קוראים אין הבדל. זה לא אומר שאין הבדל, זה אומר שאתה לא יודע שיש הבדל. אתה הבנת מה אמרתי בסוף? מה הבנת? זה לא אני יודע שאין הבדל, זה לא אין הבדל, זה אני לא יודע שיש. זה יכול להיות שיש, יכול להיות שאין, לא יודע כלום. כן, אז זה כאילו יצאת מהידיעה, אתה לא יודע כלום. אז אתה גם לא יודע שיש הבדל. זה נקרא יודע שאין הבדל. סוג של. אני לא יודע שיש הבדל. את לוקחת משהו שאת מבדילה, אני מבדילה הנכדים אצלי בבית או לא אצלי בבית. אולי אין הבדל, אולי אם הם אצלי או לא אצלי זה אותו דבר. אולי אין הבדל, אולי זה אותו דבר. אז המוח שלך להגיד לך, לא, זה לא אותו דבר. כי זה ככה, מי אמר, אולי זה עצמו אותו דבר. אבל זה לא יכול להיות אותו דבר, כי זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. אני אומר שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה עצמו כאילו, שתי דברים שמפנים אותך. את לוקחת שני דברים שנראים לך שונים, ואת שואלת מי אמר שיש הבדל ביניהם, זה הכל. וזה מה שהופך את זה לאחד, שאין הבדל בין אם הם אצלי או אצלי. זה שאת לא יודעת, זה שאת תראי, שאת לא באמת יודעת להוכיח לעצמך שיש הבדל, זה ישחרר אותך מההבדל. אבל זה שאת תראי במו עינייך, שאת לא באמת יודעת שיש הבדל, זה בעצם ישכנע אותך שאין הבדל. עוד פעם נגיד את זה? שגיע המסקנה שאת לא יודעת, יש הבדל או אין. לא, זה עדיין להגיד, אוקיי, זאת המסקנה שלי. עוד פעם, אתה עוד פעם בבעיה, כי אם אמר שהמסקנה נכונה. אם אתה אומר, הגעתי למסקנה ש... אתה עוד פעם בלי. אני לא יודע. זה גם בעיה. יש, כי אתה עדיין יודע שהגעת למסקנה. יש, אני לא יודע. זה לא הגעתי למסקנה שאני לא יודע, אני לא יודע. תקשיב, כשהמוח נגיד שמישהו בא ומבקש ממך בקשה בסינית. עכשיו, נגיד ש... אני אתן לך דוגמה. אתה עכשיו, מישהו בסינית מבקש ממך בקשה. אתה לא מבין מה הוא אומר, מה אתה עושה עם מה שהוא אומר? כלום, אתה לא יודע מה לעשות, נכון? אבל עכשיו נגיד שהוא רץ אליך, אז אתה אומר, אולי הוא רוצה שאני אברח ממנו, אולי פה, אולי שם. בוא נניח ונגיד שאתה נכנס לאיזה חדר, ואומרים לך, עכשיו ניתן לך פקודות. מישהו אומר לך, ואז משמיעים לך קלטת בסינית. אתה שומע קלטת בסינית, שאומר לך אתך מילים. מה אתה עושה עם המילים האלה? כלום, נכון? אז מה עזר לך ששמעת את המילים? כלום, לא, זה לא... כלומר, זה כמו שלא... אתה מבחינתי יכול גם לא להשמיע לי. כי אין לזה שום משמעות, נכון? אותו דבר. עכשיו, למה? כי אתה לא יודע, נכון? עכשיו, אותו דבר, אתה לעצמך שכשהמוח שלך מדבר איתך, אומר לך, תקשיב, אתה צריך ככה וככה. אבל אני לא יודע, לא מבין בזה, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון, אולי יש מטרה, אולי... לא יודע כלום בכלל, לא יודע שום דבר. אתה מבין, אז היית כאילו, אתה מרחף מחוץ לעניין. סוג של. בתנאי שאתה לא יודע כלום, אם אתה יודע קצת, אז אתה בקונפליקט, אבל מה זה ידפוק לי פה, ידפוק לי, שאם אתה לא יודע כלום, לא יכול להידפק שום דבר מהם. זה כאילו המצב שמגיעים עם חוקרים, יש הבדל בין הכיסא לשולחן. כן, משהו כזה, כן. אבל בסוף, אתה לא רק שם, בסוף אתה גם יכול לשחק, אבל גם כשיש לך איזו שאלה ואתה רוצה פתרון, אתה אומר, רגע, אבל אני באמת יודע בכלל ש...